פרק ג' משנה י"ד, ובסידור זה משנה י"ח. הוא היה אומר, רבי עקיבא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם. צלם, יש לי כאן בסוגריים, יש גרסה צלם אלוקים, שחיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם אלוקים, שנברא כי בצלם אלוקים עשה את האדם. יש כאן שאלה גדולה, מה זה פתאום אנחנו מדברים על חביב אדם? חז"ל אמרו, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. למה עם ישראל נקרא אדם? בגלל שרבי מאיר שפירא הסביר את זה יפה, שאדם זה מילה אחת, מילה שאין לה ריבוי, אין אדמים. איש ואנשים, יש, זאת אומרת, אומות העולם זה איש, זה יחיד, ואנשים זה רבים. אבל עם ישראל זה אדם, בין שהוא לבד הוא אדם, בין שהוא בתוך ציבור גדול. אין, אצלנו אין את ההבדל הגדול שהפסיכולוגיה מחלקת, פסיכולוגיית היחיד ופסיכולוגיית הרבים. אצלנו זה הכל אדם. יהודי לבד הוא אדם, וגם בתוך חברה הוא לא מאבד את ההשפעה שלו, שהוא נסחף אחרי כולם. אין אצלנו הפגנות כמו אצל הגויים שעולים, בריקדות ונהרגים והכל, אין בלגן כאלה. אף פעם לא תראה בלאגנים אצל היהודים כמו אצל הגויים. כי כשאתה נמצא בתוך ציבור, אז הוא נסחף. אין לו העצמאות שלו. הוא נסחף. אם כולם רצים ועושים בלאגן, אז הוא רץ איתם. המקום היחידי שאתה יכול להיות בלאגנים זה כדורגל, כי זה כולו גוי. שם אתה כן יכול לראות אולי גם יהודים קצת משתוללים, אולי במגרשי כדורגל, כי זה... אבל גם כן לא כמו אצל הגויים. אני יודע שיש משטרה תמיד במשחקי כדורגל, גם בארץ. אבל אף על פי כן, יש הבדל גדול כנראה בין היהודים שלא, שגם כשמשתוללים זה בחסד, לא כמו הגויים. אצל הגויים כשהם הרוגים ותמיד הבלגן שם יותר גדול. כשקבוצה מפסידה ומשתוללים. אני רוצה רק על הנושא הזה, מי זה האדם פה? אלה שרצו להגיד שאדם זה יהודי, הם לא צודקים, אי אפשר להגיד את זה. כי המשנה בהמשך אומרת, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. אז יש כאן אדם ויש ישראל, אי אפשר להגיד שזה אותו דבר. אדם וישראל פעמיים. ולכן הם לא צודקים, לכאורה אלה שטענו שכאן הם לא רוצים לקבל את המשנה הזאת, שזה הולך על הגויים. וזה אחד מהדברים הלא פשוטים. כששאלתי אתכם, אם אתם זוכרים, איפה כתוב בסידור שיהודי צריך להתעסק עם גויים, כמעט ואף אחד לא ידע לענות לי. כמעט, ממש, בודדים אחד או שניים ידעו לענות לי. אף אחד לא זוכר את הסידור. בסידור כתוב, הודו לה' קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, ספרו בגויים כבודו, אמרו בגויים השם עליו. לא, אף אחד לא ידע להגיד את הפסוקים האלה. למרות ששלוש פסוקים אנחנו אומרים אותם כל יום, בבוקר. וזה כולו מדבר על זה שאנחנו חייבים להתעסק גם עם הגויים, כי זה התפקיד של יהודים, ללמד את העולם, להחזיר את העולם לקדוש ברוך הוא. ואנשים לא שמים לב, יש בלוק בראש. לכן כשהגיעו למשנה הזאת, יש כאן אריכות רבה בתוספת יום טוב, בגלל הסיבה הזאת. כי הרבה אנשים לא הבינו את ה... איך זה יכול להיות, שהמשנה מדברת על חביב אדם שגויים חשבו. לא יכולו לקבל את זה. גם ברש"י יש לי בעיה קצת. רש"י מסביר, כתוב, בני בכורי ישראל, אומר רש"י, משמע שבן בכור ישראל, אז כולם אחים שלו, רק הוא הבן הבכור. רש"י אומר, בני בכורי המכובד, כמו אף אני בכור את בני. הוא לא אמר בכור בין הבנים, לא הראשון בין הבנים, אלא בכורי, הכוונה, בכור זה גם לשון כבוד, שבן המכובד, ולאו דווקא בן ראשון בין האחים. הנציב בלוז'ין, יש לו פירוש יפה בזאת הברכה, כתוב שם, אף חובב עמים כל קדושיו בידם. גם הקדוש ברוך הוא חובב עמים. הוא אומר, מי זה עמים? עמים זה הגויים. אבל כל קדושיו בידיך. רק משיתו בין הגויים. הקדוש ברוך הוא חובב את עם ישראל אפילו כמו רב מאיר, שהמאיר אומר שהבן קרקעים בנים, בן שעושים רצונו של מקום, בן שלא עושים רצונו של מקום. הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא רוצה להגיד שזה ההבדל. היהודי תמיד חביב, אצל הגויים רק אלה שקדושים, אלה שצדיקים. ולכן, אז יש כאן דברים ברורים. צלם אלוקים, יש רוצים להגיד שיש כאן, בסידור שלך יש גם כן סוגריים על הצלם. איך כתוב אצלך? הוא היה אומר, חביב אדם שנברא
שיוצר עיר עשה את אדם, חביב ישראל שנברא. לא, לפני זה, תחילת המשנה. הוא אומר, חביב אדם שנברא בצלם, בצלם, נקודה. חיבה ידיעה. אצלי יש בסוגריים תוספת אלוקים, צלם אלוקים. כי גם הגוי יש לו נשמה, גם הגוי יש לו בחירה, שכל ובחירה. הם רוצים להגיד שלגוי יש רק צלם. אבל מה אני אעשה שפסוק כתוב צלם אלוקים עשה את האדם? הם רוצים להגיד שרק צלם יש לו. צלם זה חוכמה, ולא צלם אלוקים השגת האלוקות. אבל הפסוק אומר, אחר כך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. וזה דבר על הכל אחד. אז אנחנו מפרשים ככה, שגם את האדם צריך לכבד, צלם אלוקים. מאוד חשוב שנדע את זה. אנחנו, אחת הטעויות שלנו לדעתי, בהיסטוריה, שקראנו לגוי במילת גנאי, שייגץ. מה זה שייגץ? שקץ, מאוס, ניסקסני. אני אגיד לכם למה אני חושב. אפילו היום בימינו, המילה גוי גם שומעים את זה כגנאי, בנפול לפחות. זה בעיה, אני אגיד לכם למה זה בעיה. זה היה טוב, כשהגוי היה פרימיטיבי, הגוי היה מרוס לאשתו ולילדים, היה שיכור. אז היה קל מאוד לעשות חומה ביני לבין הגוי על ידי זה שאני אומר הגוי כלום. הוא שייגץ, הוא שהיא ואשתו, והאישה היא שיקסה, מרוסית. כל זה היה קל מאוד. אבל פתאום ראינו שהגוי הוא לא כל כך באוס, הוא פרופסור, ואנחנו הלכנו אליו בתור רופא או מהנדס. ראינו שהגוי הוא לא כל כך כלום. יש לו הרבה דברים שאנחנו השתמשנו בזה. וזה עשה המשבר. לדעתי זה המשבר של ההשכלה. לכן רבי שמשון רפאל הירש הציל את עם ישראל דווקא בנקודה הזאת. הוא כיבד גם את הגויים. כשהיה 100 שנה לשילר, אני חושב, הוא גם כן השתתף באיזו צורה בחגיגות לשילר. שילר היה משורר גרמני, משהו כזה. הוא אמר, יש ברכה, הוא טען ככה, וכתוב בגמרא, שאם אדם רואה גוי חכם, צריך לברך, ברכה, שנתן מחוכמתו לבשר ודם. איך יכול להיות שמותר לנו לזלזל בדבר שחזר לנו שצריך לברך את האלוקים הזה? וזה מה שהיה חשוב מאוד, הוא תיקן אותנו. ברגע, אני אומר ככה, במקום להוריד את הגוי, אנחנו צריכים להגביה את עצמנו. זה מה שאני חושב שהיה טעות. היה חיים קלים, אמרנו הגוי כלום, הגוי הוא אפס, זה כל טוב היה כשהגוי באמת היה אפס. אבל כשהגוי נהיה משכיל ונהיה פרופסור ונהיה גם פילוסוף וגם הנימוסים היה להם יפים, אבל אמנם ראינו מה זה הנימוסים היפים של גרמניה, עם אח שמם, למדנו טוב מאוד מה זה בלי אלוקים. כל החוכמה וכל החיצוניות של גרמניה הוכיחה את עצמה שזה שטויות, זה רק רמות, אבל אף על פי כן. אני זוכר את התקופה של השואה, לפני השני, אני לא נולדתי פה בשואה, בתחילת השואה נולדתי, אבל אני ראיתי את השרידים, אנחנו מאוד התפעלנו מגרמניה. גרמניה הייתה מאוד מטובטת, וזה הפריע מאוד, לכן היה לנו משבר גדול. ראינו שהגוי לא סמרטוט, עד השואה, אז חשבנו שזה טעות מה שלימדו אותנו. לכן חשוב מאוד ללכת עם המשנה הזאת. חביב אדם שנברא בצלם. אבל עוד יותר חשוב, היהודי, כך צריך ללמד. הגוי חשוב, רק היהודי יותר חשוב. אבל אם אתה אומר שהגוי לא חשוב, ופתאום אתה מגלה שהגוי כן חשוב, אז זה שובר לך את כל החינוך שחינכת את עצמך. לכן אני אומר שצריך מאוד להיזהר במשנה הזאת. המשנה הזאת מאוד חשובה בעיניי, מאוד מאוד חשובה. וצריך כך לבוא. חביב אדם שנברא בצלם. כי בא יתרה נודעת לו, כמו שאבא אומר, שהקדוש ברוך הוא גם הודיע לו את המעלה שלו, שידע, שנאמר, כי בצלם לא כמעט את האדם, כתוב בתורה, כדי שהגוי ידע שהוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. כן. אז עם ישראל נקראים בנים למקום ולא הגוי,
אף על פי שכתוב בני בכורי, אז אמרנו שרש"י מפרש בני המכובד. או, כמו שאני רוצה לפרש, לפי הנציב. הנציב אומר, אף חביב אביב כל קדושה בידיך, זהו הגוי שהוא קדוש, אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אבל יהודי, סתם יהודי, הוא גם כחביב. עכשיו, מה פירוש חביבים שנקראו בנים למקום? זה אחד, שנאמר בנים נותן לשם לכרם, ועוד דבר, חביב ישראל, שהייתה להם בלי חמדה, שני דברים לעם ישראל יש. עליהם שנקראים בנים למקום, שהיחס של הקדוש ברוך הוא אלינו הוא יחס מיוחד, יותר מאשר לעמים אחרים. הקדוש ברוך הוא מכבד את כל הארץ, אומר הספורנו. כתוב, אתם נראו לכבד את בנים, כי לי כל הארץ. אני אומר, את כל הארץ הכוונה, כל הגויים, גם כן אני מכבד. את האנשים אני מכבד, אבל אתכם עוד יותר. כי אתם צריכים להיות המורים של העולם, צריכים לתת להם כבוד יותר, כי יש להם תפקיד הרבה יותר קשה. אבל עוד דבר חביב, ישראל שניתן להם כלי חמדה, מה זה כלי חמדה? התורה היא, וזה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כביכול, להסתכל בתורה ברא את העולם. חוקי הבריאה חופים לחוקי התורה. אומרת הגמרא בזרחים, כשנתן הקדוש ברוך הוא את התורה, כל העולם נזדעזע. חששו אומרות שם השם למבול ישר שמחריב את העולם. לא רגילה, הוא אמר להם לא, חמדה טובה יש לקדוש ברוך הוא לזה, ויש ניתן בישראל בניו שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזוב. מה זה לקח טוב? כל מעשה בראשית, לא נברא אלא בשביל התורה, שנאמר לקח טוב. לכן נאמר ירוק כמו תהליכי. כל הטוב בעולם לא יושג רק אם לא יעזרו את התורה. זאת אומרת, כלי חמדה, זה נקרא כלי חמדה שבו נברא העולם. כל בנייה נבראה בשביל התורה, ולכן עם ישראל שכתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומרים חז"ל בראשית בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התורה שנקרא ראשית. ישראל שומרים את התורה, לומדים את התורה, וגם מלמדים את התורה, מה שהגוי צריך לדעת ממנה את החלק שלו. בראתי אל תעזור, משנה הבאה. בואו ניקח את המשנה הבאה. זאת אומרת, המשנה הזאת היא מאוד חשובה שנדע אותה רבותיי, כמו שאמרנו, כדי שאנשים ידעו שגם הגוי חשוב, ורק ככה אנחנו נקדם את העולם. אם אנחנו נזלזל בגוי, לא נוכל ללמד אותו את השם הרצון, אנחנו רוצים לחתן אותו, לתת לו את הכבוד המגיע לו, ולדעת אבל שאנחנו יותר חשובים. ברוך אותו, אדוני, אלוהים, אנחנו בבושה, כל מיני. הכל צפוי ורשות נתונה. הרמב״ם כתב על המין שהקטע הזה חשוב מאוד מאוד. המשנה הזאת אומר רק שזה רוח הקודש, התורה שבאתי. אחד השאלות הקשות שאנחנו, שכל אנוש לא יודע, אנחנו צריכים לדעת שהבנה של הידיעה של הקדוש ברוך הוא שונה משלנו. אם הקדוש ברוך הוא יודע מה שנעשה, איפה הבחירה? אם יש בחירה, איך הקדוש ברוך הוא יודע? זה אחת השאלות שהיצר הרע משתמש בהן לבלבל את האדם. חובת הלוואות אומר, בשער ייחוד המעשה, שהיצר הרע משתמש בשאלה הזאת לבלבל את האדם. דווקא אצלנו, בדורות השאלה הזאת כמעט לא נשאלת, אינני יודע מדוע, ברוך השם שלא נכנסים בעומק של השאלה הזאת, כי השאלה הזאת היא לתשובה בשכל שלנו, אנחנו לא מבינים את זה. לכן באה המשנה, אומרת לנו המשנה, הכל צפוי, הקדוש ברוך הוא יודע את כל העתידות. ובכל זאת הרשות נתונה. יש לאדם בחירה חופשית, אף על פי כן, אף על פי שהקדוש ברוך הוא יודע את כל העתידות. כביכול הקדוש ברוך הוא כאילו, אני לא יודע איך לפרש את זה, כאילו מעלים לי את עצמו שלא נדע. אין אצל הקדוש ברוך הוא סתירה בין הידיעה והבחירה שלנו. איך זה אני לא יודע להסביר. ואולי נשאיר איזה פרדוקס. יש הרבה פרדוקסים בעולם שאנחנו לא יכולים להסביר אותם. אולי יותר טוב שאנחנו מודים מראש שזה מהשאלות שאנחנו לא יודעים לענות עליהן. זאת אומרת, אין לנו שפה, אנחנו יכולים לומר את המשנה, זה כן, אנחנו יודעים ששני הדברים אמת. הכל צפוי ורשות נתונה. אני גם אוסיף את זה בנושא של הגדה של פסח. הגדה של פסח זה אחד מילדיה. אתם מכירים את ה...
אחד מי יודע על מה? אחד אני יודע על מה? מה החידוש שם? אחד על הכלא שבשמיים בארץ. אתם מבינים מה השאלה שם? יש פה באמת שאלה, ויש גם תשובה. אני יודע. השאלה היא ככה, יש מי שרואה שאלוקים הוא בשמיים, רחוק מאיתנו, טרנסדנטי. יש מי שאומר, בארץ, הכל הוא עושה, את כל העבירות הערבים עושים על הקדוש ברוך הוא. אומרים אלוקים כבירים, ועושים את כל העבירות משפור, רוצחים והכל. למה? הם מאמינים שהקדוש ברוך הוא בארץ, הכל הוא עושה. אז מילא כל הטענות שלהם, כל הרשות שלהם, הוא עשה את זה, הוא נמצא בכל מקום, אז הם תולים את זה פה. אנחנו אומרים לו, הוא בשמיים ובארץ. בשמיים נותן לנו את הפאה החופשית, ובארץ זה לא כל הארץ כולו. זה אותו דבר כמו פה. הכל ספוי ברשות נתונה. הכל ידוע לפני הקדוש ברוך הוא, בכל זאת יש פאה חופשית. אלא אנחנו כמו שישעיהו כבר אומר, כי לא מחשבותיי מחשבותיך. אין מחשבת השם נופלת בזמן, לא שער בעבר עתיד. לכן אין סתירה בין הבחירה של האדם וידיעת השם, כך מסביר רש"י. אבל יותר נכון להגיד, ידיעת השם לא מושגת לנו, אנחנו יודעים שהיא שונה משלנו, ולכן אנחנו מאמינים שאין סתירה בין הידיעה לבין הבחירה החופשית. זו המציאות שאנחנו יכולים לראות, אנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא יודע, וגם אנחנו רואים שיש לנו אפשרות לבחור, אף אחד לא כופה עלינו את הבחירה. זו עובדה, אנחנו לא יודעים להסביר אותה, אבל זו עובדה שהקדוש ברוך הוא יודע את העתידות, וגם אנחנו יודעים שאנחנו, יש לנו אפשרות לבחור לטוב ולמותר. ובטוב העולם נדון. הקדוש ברוך הוא שדן הכל לטובה. אפילו עונש. עונש זה טוב כי זה מזכח את האדם ומתקן אותו ויבוא בעולם הבא. מחופ על ידי כפרה יגיע לעולם הבא. כמה טוב העולם ידעו, הקדוש ברוך הוא כל מה שנעשה בעולם זה לטובה. צריך להתרגל למחשבה, כל דוד רחמנא, לטב דוד. או כמו בלשון של נחום איש גם זו, גם זו לטובה. אנחנו כבר כמה פעמים דיברנו על כל מיני דברים שרואים את זה לטובה. השואה היה אסון נורא. אבל בלי השואה לא היה יהדות. כי 70% לפני השואה לא אכלו כשר. 70% מהיהודים לא אכלו כשר לפני השואה. ככה ראיתי סקר. אני יודע שפחות מ-50% באירופה כבר היו שומרי תורה מצוות לפני השואה. והמצב הלך ונהיה חמור יותר. הדור הצעיר בכלל התרחק מהתורה. ולכן כששאלתי את הקרובים שלי, שהיו באירופה בזמן השואה, שאלתי אותם אם היטלר לא היה בא לעולם, והייתם נשארים באירופה בלי שואה, האם בטוח שהילדים שלכם היו נשארים יהודים? מסכימים שהם בכלל לא בטוח להם. מה היו? זה לא בגלל שאת השואה אנחנו מתבוללים, אלא הפוך. השואה החזיר אותנו בתשובה הרבה יהודים. יחזיר אותנו לארץ ישראל, שפה אנחנו נשמרים, לא מתבוללים כל כך כמו בחוץ לארץ. ובטוב העולם נדון, הכל לפי רוב המעשה. כל מה שאדם עושה, לפי המעשה. אז התפארת ישראל רוצה לומר, מה שיוצא מהמעשה. למשל, אדם נותן צדקה לעני הגון, אז השכר שלו יותר גדול ממה שנתן צדקה לעני שלא הגון. לכן, ירמיהו התפלל שלא אלה שעשו נגד מה שצריך לעשות, מכשילם בעניים שאינם מעוגנים, שלא יהיה להם שכר. הרמב"ם לומד אחרת. הרמב"ם לומד שכדאי לאדם לעשות דברים בלי הפסק, אפילו דברים קטנים יותר, מאשר לעשות דבר אחד גדול פעם אחת. למשל, הוא נותן דוגמה. אם אדם ייתן 1,000 שקל לצדקה, זה ברור שהוא מצליח להתגבר על הטבע האנושי שאדם שומר את הכסף לעצמו יותר מאשר אם אני אחלק כל פעם 10 שקלים. אבל אם הוא יחלק 100 פעם 10 שקלים, זה יותר חשוב מאשר פעם אחת 1,000 שקל. למה? כי כאן עוד פעם ועוד פעם זה כמו טיפות מים שהם מטפטפים על הבאר.
אתה שופך טון המים על האבן, לא קורה כלום. אתה מטפטף טיפות מים כל הזמן, אז יהיה כמו שאומר קיבה, מתפעל על האבן, אתה מביא את הסיפור הזה, קיבה, שהוא מתייאש מלימוד תורה, כמובן שלא יודעים בהתחלה כלום. עד שהוא ראה שמים טפטפו על אבן ונעשו בזה חור, אז הוא הבין שכל הזמן הם מטפטפים. אני לוקח את המשל של אומר קיבה, מרחיב אותו, אם תשפוך פעם אחת המון מים על האבן, לא קרה כלום. אם אתה מטפטף כל הזמן, בלי הפסק, זה עושה את החור. זה כנראה הרעיון של הרמב״ם. הרמב״ם מסביר שהתלהבות חד פעמית איננה דומה למה שכשאדם עושה את זה. כמה פעמים. אף על פי שלתת 10 שקל כל פעם זה הרבה פחות ניסיון לבן אדם מאשר לתת פעם אחד 1,000 שקל, אבל זה... הוא היה אומר, הוא המשיך, הכל נתון בערבון, מצודה פוסר כל החנות, החנות פתוחה, חברני מקיף, הפרס פתוח, והיד כותבת ולא רוצה לגבות, ירבו ויגבו, והגבוהים עזרו יתובים בכל יום, ונפרעים מן אדם בדעתו שלו, בדעתו יש לו מה שיסמוך, ועודים דעת בין הכל מתכנסו. כאן המקיף למעשה מסביר לנו את המשנה של הכל צפוי ברשות נתונה. הוא אומר ככה, רשות נתונה, אבל אתה צריך לשלם. זה מה שהוא אומר. רשות, הכוונה בידי האדם לעשות את מה שהוא רוצה לעשות, אבל הוא צריך לדעת שזה בערבון. כמו שאדם לוקח במכולת. נותנים לו רשות לקחת מה שהוא רוצה, אבל את הכל רושמים. בסוף החודש הוא צריך לשלם. לכן הוא נותן את הדוגמה הזאת. הכל נתון בערבון, מצודה פרוסה על כל החיים, הכל רשום. החנות פתוחה, החנות פתוחה. אתה יכול לבוא לקחת מה שאתה רוצה. החלבנים המקיף נותן לך בלי לשלם, אבל הפנקס פתוח. והיד רושמת. כותבת כל הרוצה לראות יבורית, זה הלוואה, אתה חייב לשלם. והגבאים מחזירים תודה בכל יום, על ידי איסורים או... ונפרעים מן האדם מדעתו בין שעושה את זה ברצונו ושלא מדעתו, ויש לנו מה שיסמוך ובדין דין אמת. הכל מתוקן לסודה, הכל נועד כדי שבסוף אדם יגיע אל האושר שלו, כמו שרבחן אומר, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, זה יתברר ויתוות אצל האדם מה חובתו בעולמו ומה צריך שישים עבדתו ומגמתו. הנה מה שאומרנו חז"ל, עובר לנבואה. אלא להתענג על השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יהיה מאושר. זה הסעודה הכוונה, הכל מתקן סעודה. אבל עד הסעודה, האדם צריך לתקן, צריך להיות ראוי לקבל את הסעודה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הכל נרשם, והכל צריכים לשלם. זה מה שהוא אומר, הכל נתון בערבון. הכל בערבון, לא נותנים סתם. מצודה פוסל כל החיים, יש מצודה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כמו רשת מסביב, אתה לא יכול לראות. אדם נמצא בתוך השגחתו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול לברך, אנא מפניך יברך אומר, עתני, משורר עתני, אם שק שמיים שם אתה, זה השעון ינקה. אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא, כמו רשת. שסובבת את האדם, אדם נמצא בתוך השגחה של הקדוש ברוך הוא, כל דבר רוצה לתת דין לתגור. הפנקס פתוח ויד כותבת. איפה כותבת? חז"ל אומרים שכל אדם ואדם, אנחנו אומרים ככה, בתפילת נתן את תוקף של ראש השנה ביום כיפור, אם אתם מכירים את פסח אשכנז, אומרים כאן. וחותם יד כל אדם בו. יש פנקס חובות שכל אחד רושם מה שהוא עשה. איפה הוא רושם את זה בעצמו, בנשמה שלו. לכן צדיקים יכולים לקרוא על מעשים של בן אדם בפנים שלו, מסתכלים על הפנים של בן אדם ויכולים להגיד על מה שהוא עשה. זה רשום בנשמה, כל מה שעשינו זה רשום בנשמה. הפנקס זה האדם בעצמו. הרוצה ללמוד כמובן ולא מונעים את האדם לבחור מה שיחפוץ, אבל הגבאים, מה הכוונה? ייסורים מכפרים, אז אפילו ייסורים קטנים,
כל רגע שאדם סובל משהו, זה פחות אמונות. הגמרא אומרת במסכת ערכין, חידוש גדול, מה זה נקרא תכלית איסורים? אפילו הושיט ידו לכיס, רצה להוציא שתי מטבעות, יוצא לו רק מטבע אחד, וזה מעצבן אותו, למה הוא לא הצליח להוציא שניים, והוא צריך לחזור עוד פעם להוציא את השני. איסורים קטנים כאלה גם זה איסורים, גם זה חלק מהכפרת עוונות. לכן, יש אנשים שקורא להם משהו, הם מיד אומרים כפרת עוונות, כפרת עוונות, וזה מגיע אותם. יש להם ממש לסמוך, לא כמו איוב, איוב שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אני סובל איסורים? אני צדיק. יש להם ממש לסמוך. וזה מה שאומרים אצל איוב. איוב היה גלגול של תרח. תרח היה מפיץ אלילות בעולם, אבא של אברהם אבינו. בסוף ימיו חזר בתשובה במחשבה, אבל עוד לא עשה תשובה בפועל, אז היה צריך לעזור לעולם. משלים. לתקן את מה שעשה בישראל איוב. משלימים את מה שחסר. בדין דין אמת, כן איסורים ולוחת למיטה ולעבור. כל מתוקן לסעודה, מה זה? גם איסורי הרשעים לטובתם כדי שיתחפרו חטאים ויזכו לסעודת תלווייתם של עולם הבא. שפירוש הגר"א, מה זה כבר מסעודת תלווייתם? להתפשטות החוכמה בעולם. הסעודה הזאת אומרת שיהיה עולם מוכני ואז האדם יגיע לאושרו האמיתי. כי העונג הכי מענג את האדם זה עונג מוכני. ולעתיד לבוא, כשאדם בלי גוף, או כשהגוף שלו מזוכר בתקיעת המתים, אז האדם זוכה לאושר האמיתי של החיים. עונג ואושר שלו. העולם מוכני. אבנזר בן עזריה אומר, דבור למשנה הארכי, אצלי זה יזיין. אבלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה. זו בעיה. על איזה דרך ארץ מדברים פה? מה זה דרך ארץ? כתוב פה... פרנסה וסיפוק זה אחד מן הפירושים. מה? פרנסה וסיפוק זה דרך ארץ. איך שכולם הולכים. דרך ארץ הכוונה, איך לחיות. דרך החיים. דרך החיים זה כולל הרבה פרנסה, נושאים, הנהגה חברתית, לא. הרי אין תורה אין דרך ארץ. אנחנו רואים במקום של אין תורה, החברה מתפוררת. יש שם הרבה דברים גרועים. אבל מצד שני, גם אם אדם לא לוקח את העניינים של דרך ארץ, הוא סומך רק על כך כשהוא לומד תורה, הוא יגיע לכל הדברים בשלמות, זה חצי נכון. כתוב שהמאור שבתורה מחזיר לבותיו. גדול תלמוד תורה שמביא לידי מעשה. כן, אבל בכל זאת צריך לראות גם את החלק של התורה שמלמד אותה על דרך ארץ. כתוב, לא תלמיד חכם שאין בו דרך ארץ, זה מילה יפה ממנו. אז צריך כאן שני הדברים. מי שלא לומד תורה, אז ענייני דרך ארץ שלו לא מושלמים. אבל גם מי שלא עוסק בדרך ארץ, אז זה גם כן. אין לו את התורה הנכונה. עכשיו אומרים, אין חוכמה, אין יראה. יראת שמיים אמיתית, כמו שכתוב, אין בור ירחת ולא עורר מרס חזית. אם אין חוכמה, אין יראה, אבל גם אם אין יראה, אין חוכמה. התורה שוכנת רק בשבילי שמיים. ויש גם דבר מעניין. מי שעשה סטטיסטיקה, מוצא ככה. שאצל הנוצרים אין הבדל אם האיש המדע הזה הוא דתי או לא דתי. אצל היהודים יש הבדל אם האיש מדע הוא דתי, אז בדרך כלל הוא מגיע להישגים יותר גבוהים. הוא יותר אמיתי, הוא יותר אובייקטיבי. הוא לא מחפש רק הפריזות, הוא מחפש יותר את האמת. שזה בולט העין, הוא דבר מעניין הסטטיסטיקה הזאת. אני כעת לא יודע כמה מסמכת, אבל אני קראתי את הסטטיסטיקה הזאת, הסטטיסטיקה מעניינת, שכתוב טוב ככה. אצל הגוי אין הבדל אם הוא דתי או לא דתי. זה לא יוסיף לו אם הוא דתי על הרמה המדעית שלו. אצל היהודים כן, אם הוא דתי, אז בדרך כלל הוא יותר. למה? כי הוא יותר אובייקטיבי, הוא מחפש את האמת, הוא לא מחפש רק את האינטרסים שלו, אלא את האמת, אז הוא יגיע יותר מהר למסקנות נכונות. והסטטיסטיקה הזאת מאוד מעניינת, שיש הבדל אצל היהודים, לכן כתוב ככה, אם אין יראה אין חוכמה. ולא רק חוכמת התורה, אם אין יראה אין חוכמת התורה, אלא אפילו חוכמה רגילה, יש הבדל בין אדם שומר תורה מצוות. בארץ היה פעם, לפני כמה שנים, היה כותרת בעיתונות החילונית,
החרדים עקפו את החילונים במתמטיקה. הבחינות של מתמטיקה אצל החרדים הראו רמה הרבה יותר גבוהה מאשר אצל החילונים. הסיבה היא פשוטה גם כן. יהודי דתי לא מרמה את עצמו, לא גונב את הבחינות. החילוני עושה חשבון, אני יכול לגנוב את הבחינות. למה אני מתאמץ? אני אגנוב את הבחינות, אני עתיק מחבר שלי. יהודי דתי שפחות לעשות את זה, לא כולם צדיקים, אבל הרבה יותר נזרים מלרמות ולגנוב. אז הוא יושב ולומד ברצינות, ולא רק זה, גם הוא לא מבזבז את החיים שלו. אני רואה את הבנות בסמינר, יש לי נכדות, יושבות ממש בהתמדה, ובמקום להשתולל ברחובות, לחפש קולנוע ושטויות, הן יושבות עם הספרים ויושבות ודוגרות. ולא פלא שהן באמת ביותר מלומדות מהחילונים. אז כתוב פה, אם אין יראה אין חוכמה, ולא רק חוכמת התורה, אלא גם חוכמה כללית, היא יורדת אם אדם לא שומר תורה מצוות. אם אין דעת אין בינה, אם אין בינה אין דעת. זה פה דבר מעניין מאוד. למה? אתם תקחו את הסידור האשכנזי, איך זה מתחיל? אתם יודעים? איזה סידור יש לכם? זה אשכנזי? נוסח אשכנז, כן. חננו מאיתך דעה, בינה והשכל. איך אנחנו מתחילים? דעה, בינה והשכל. בסדר הספרדי הזה יש לך, איזה סדר יש לך? זה ספרדי. רק תסתכל מה אתה אומר. ב-18. אבא חנה? 18. אתה חנן עד הדעה. בתחילת ה-18. אתה פונה לאדם דעת. תסתכלו. לא, זה אחרת. לא, זה אחרת. בינה ודעת, אנחנו... זה אחרי הספרדים, זה מה שאני רוצה שתשימו לב. אתה פונה לאדם דעת, הוא למד את זה בנו, חננו איתך חוכמה, בינה ודעת. ואצלו בסידור. לפי האבות, אברהם, יצחק. ותסתכל אצלו מה כתוב. איך זה? אתה חונן לאדם דעת, מלמד לאנוש בינה, חננו מתך דעת, בינה, בהשכל, מה זה הפוך? זה המשנה שלנו, תסתכל עכשיו את המשנה שלנו. אתם עושים הפוך. עכשיו תראה את המשנה, תביא את המשנה. אתה נוסח הבא, זה כמו ספרדים. אני לכן אמרתי לכם, תראו את הסידורים, למה? תקראו את המשנה, אז תבינו. מה אמרנו? אם אין דעת, אין בינה, אם אין בינה, אין דעת. אתם עושים לפי המשנה. שני המשנה, שני צדקים. אנחנו עושים לפי הספר בראשית. לא נגיע עכשיו, אתה רואה מה שכתוב פה. אם אין דעת, אין בינה, אין בינה, אין דעת. אחד מביא את השני. אז אנחנו מתחילים דעה, בינה והשכל. אתם מתחילים חוכמה, בינה, והדעת זה בסוף. למה? מה זה דעת? לפי דרכי אבות. דעת זה ידיעה ברורה. לכן יש דברים, דעה, זה הכוונה common sense, דברים שכל אחד צריך להבין אותם לבד. ויש דעת, אחרי שיש דברים עמוקים ואתה הצלחת להבין עמוק עמוק, אז זה נהיה ברור לך כאילו ידיעה ראשונה. לכן הדעת היא גם בסוף וגם בהתחלה. לכן המשנה אומרת. יש להם סדר. זה מה שהמשנה אומרת, אם אין דעת, אין בינה, אם אין בינה, אין דעת. זה היסוד. יש דברים פשוטים של מושכל ראשון, זה בחינת דעת, יש דברים עמוקים, אשר אדם מוכש אותם רק אחרי המן בחוכמה בינה. לפיכך, בלי דעת, הבנה בסיסית, אי אפשר להגיע לבינה, להבין דבר מתוך דבר. וגם בלי בינה אי אפשר להגיע לעומק הדעת. אז ככה זאת אומרת, בינה אומר, הברטונו רוצה להגיד ככה, מה זה בינה, הבנה דבר מתוך דבר, דעת, טעם הדבר. שאם הוא לא מבין את הטעם הדבר, זו הוכחה שלא הבין עדיין את העניין כראוי. עכשיו הוא אומר עוד פעם, עוד דבר, אם אין קמח אין תורה, ואם אין תורה אין קמח, מה פירוש? גם פה, דבר מהיפוכו, אחד משלים את השני, אם אין קמח אין תורה, זאת אומרת, אדם שאין לו מה לאכול, הוא לא יכול ללמוד, אבל גם אם כבר יש לו מה לאכול, אבל אין לו תורה, אז אין קמח, מה פשוט אין קמח? אני מפרש ככה. אם אין תורה, אז אין משמעות לכל הדבר מגשמי. זה כאילו, אין קמח, קמח לא שווה כלום, החיים שלו לא שווים. כאשר עם ישראל עשה את השגת הרכוש לעיקר, גלה מארצו,
לפיכך סופרים את העומר מאחל חמש בקציר לומר שזה מטרת האומה להגיע אל הר סיני, לקבל תורה, כאשר החמש הפך להיות עיקר ניתן מאיתנו. בימינו רואים זאת, ההתפרקות הקיבוצים החילוניים, שאצלם היה עיקר החקלאות, היה להם קמח הרבה, אבל לא היה להם תורה, אז הכל מתפרק. הקיבוצים, שהיה סמל של ההצלחה בהתחלה, הוכיח את עצמו שבלי תורה, ודווקא הקיבוצים הדתיים הם זקים יותר מעבד. רואים את זה בעיניים, אתם מכירים את הסיפור של הקיבוץ. הקיבוץ היה פעם סמל של ההצלחה של מדינת ישראל. היו התיירים באים, היו רואים את הקיבוץ. זה היה סמל של ההצלחה. אז היה קמח בלי תורה. מה קרה בסוף? הקיבוצים היו מתפוררים, כמעט שאין כבר קיבוץ. כמו שהיה פעם, של חלוקה שווה. ואין לי כמעט קיבוץ היום. כל המושג של הקיבוץ התפורר. ואתה רואה, אם אין תורה, אין קמח. וכפשוטו, לא רק שאין משמעות לקמח, אלא גם כפשוטו אין קמח. סופו של דבר. והם היו סמל השוויון והדאגה לכל חבר. והיום אני קראתי, לפני כמה ימים, שהקיבוצניקים הזקנים ממש מחכים שכבר ימותו. לא רוצה, כי זה עולה כסף לקיבוץ. זה פרנס את הזקנים שבנו את הקיבוץ בהתחלה. ואתה רואה, אין קמח. ממש, הזקנים של הקיבוץ ממש סובלים. הדור הצעיר רואה בהם נטל, כי הם לא מכניסים כסף. אז הם רואים בהם נטל. הם היו סביר, ככה הם טוענים שהם מרגישים שהצעירים היו שמחים לראות אותם כבר בקבר. ממש, המשנה הזאת אנחנו יכולים להכריח אותם. נראות את זה לעולם. טוב. אז כאן אנחנו נשארים במשנה הזאת, שאנחנו רואים שאחד משלים את השני, זאת אומרת, אחד בלי השני לא יכול ללכת. אין, אם אין קמח, אין תורה, צריך לדאוג לישכר שיהיה לו זבולון. צריך לדאוג שיהיה לו זבולון, כי בלי זה הרמב"ם אומר סופו, אם אין לו מקצוע, או אין לו זבולון ששותף איתו בתורה, יש שני חלקים, יש חלק אחד שאדם לבד יכול לעשות כמו שהרמב״ם היה גאון, שיכול היה גם להתפרנס מהרפואה וגם ללמוד לכתוב את הרמב״ם, ויש יחידי סגולה שיכולים לעשות את שני הדברים ביחד. מי שיכול לעשות את שני הדברים האלה ביחד זה דבר גדול. מצד שני, יש דבר אחר, יששכר וזבולון, עושים שותפות. יששכר לומד תורה ונותן חלק, חצי מזה לזבולון שמפרנס אותו. וביחד השותפות מביאה את הקמח והתורה ביחד.